איך מתנהגים כלפי רבנים שנפתח נגדם תיק פלילי, משל הרב אוהד מקייטן, כי המילה פלילי בתורה זה גם להתפלל, והוא מתפלל, יש לו תיק, תלית תפילין, אז זה תיק פלילי, אבל לא לזה התכוונתי. טוב, כמובן, מה שפותחים תיק זה עוד לא אומר כלום, אולי זה שטויות, אולי הוא לא עשה שום דבר. איך זה נקרא? חזקת חפות. אדם, כל זמן שלא הוכח שום דבר נגדו, אז הוא נחשב כשר, צריך להוכיח. אי אפשר סתם לומר על זה. מועד קטן. איפה מועד קטן? מועד קטן. אי אפשר סתם להחליט שהוא פשע בגלל שפתחו תיק. המשטרה, מתלוננים, הם חייבים לפתוח תיק. אבל זה לא אומר שבסוף... למטה צד שמאל. מה? למטה צד שמאל. הנה, מועד קטן. עכשיו, כיוון שזה נושא טעון, אספר לכם סיפור. זה לא ממני, אלא מהגמרא. מועד קטן, דף, תצ"ז בערך, תצ"ו, תצ"ז, תצ"ז. עמוד י' זין עמוד א', ההוא צורמה מרבנן, אותו תלמיד חכם, דאבו סנו שומני, הייתה שמועתו רעה. לא שם שמועות, שמועות מבוססות. רש"י יוצאים עליו שמועות רעות. איזה שמועות רעות? נשים. אמר רב יהודה, אחד מהתלמידים, אמר רב יהודה, מגדולי בבל, והתלמיד של אותו תלמיד חכם, איך היא לוית? מה נעשה? לשמתי, להחרים אותו, צריכי לרבנן, הרבנים צריכים אותו. רש"י, רבנן דאתרי של מקומו, דאבה רב הון, הוא הרב. הוא רב של רבנים. זאת אומרת, לא סתם רב בראש מכינה. הוא רב של הרבנים. לא לשמתי, לא להחרים אותו. כמתחיל שמה דשמיא, מתחלל שם שמיים. אנשים אומרים, מה זה פה? הרב הזה, הוא מתעסק עם נשים ולומדים אצלו. אז להחרים אותו. אז מה נעשה? מה נעשה? ממי נלמד? טוב, אמרו לי לרב אבא בר חנה. הגיע רב אבא בר חנה. רב אבא בר חנה הוא היה גר בבבל, נוסע לארץ ישראל, גר בבבל, נוסע לארץ ישראל. אמרו לרב אבא בר חנה, מי דשמיא לך בהר?
אולי שמעת משהו בזה? אולי הרבנים בארץ ישראל התייחסו לנושא? אמר להם אחי אמר רבי יוחנן, מה ידכתיב? כי שפתי כהן ישמרו דעת ותורה יבקשו מפיהו, כי מלאך השם צבאות הוא. אם דומה הרב למלאך השם צבאות, למלאך השם, יבקשו תורה מפיו, ואם לאו, אל יבקשו תורה מפיו. השאלה שלכם מיותרת, כי אתם אומרים יחילו לשם, ואם גם לא יחילו לשם, אסור ללמוד מרב שהוא לא מלאך אלוהים. נקודה. זה לא מתמטיקה או פיזיקה. רש"י, הואיל וסנו שומנה, כיוון ששמו התורה, עד הצריכי לרבנן, מה שהחכמים צריכים אותו, כי הוא מלמד תורה לרבנים, לאו כלום הוא. זה שום דבר. מוטב דלא ילפי מיני. יותר טוב שלא ילמדו ממנו. הם ירוויחו שלא ילמדו. כלומר, אתה מעמיד. אם מחרימים אותו, מפסידים שלא לומדים. אם לא מחרימים, מפסידים קידוש חילול השם. לא! צריך להחרים אותו, רווח כפול. לא יחילו לשם ולא תלמדו ממנו. שם תרב יהודה. רב יהודה יחרים אותו. יחרים את רבו. נכון, לא נעים. לבסוף יחלש רב יהודה. בסוף רב יהודה נעשה חלש, נטה למות. היה זקן. עתו רבנן לשיעולי באו חכמים, לשאול אותו ביקור חולים. ביקור חולים לפני מותו. ועתה איהו נמי ודאיו, ובא הוא, גם הוא איתם, לבקר את החולה. רש"י, היי מנודה, נמי, גם כן ודאיו. כתחזי רב יהודה, כשרב יהודה ראה אותו, חייך. אמר לאותו רב שנידו אותו, לא מסתייך דשמת אלא הוא גברה? זה לא מספיק לך ש... החרמת אותו בן אדם, אותי, אלא אחוך אינם יחייך בי, אתה גם עושה צחוק ממני, יחייך? אמר לי, לא, לא בדידך כמחייך ענה, לא בך אני מחייך, לא אי, אלא דקי אזל זלינה להו אלמה, כיוון שאני הולך לאותו עולם, אני מת, בדיחה דייתי, דעתי שמחה, דאפילו לגברה כבתך, אפילו לבן אדם כמוך לא חניף אלי, לא החנפתי. אני שמח שמילאתי חובתי, והיה לי קשה, היה לי קשה להחרים את הרב שלי, אבל עשיתי זאת. אז אני בא לעולם העליון, ארגיש טוב. נח נפשי דרב יהודה, מת רב יהודה. עתה לבית מדרשה, הוא בא אותו רב לבית המדרש, אמר להו, שרו לי. תתירו לי את הנדר, תתירו לי את החרם, כי הוא מת, אז תתירו לי את החרם. אמרו לרבנן, החכמים אמרו לו, גברא דחשיב כרב יהודה, לכאחא דלישלח. אדם חשוב כמו רב יהודה, אין לנו פה שיכול להתיר לך. צריך רב יותר גדול ממנו, או כמוני. אלא זיל גבי דרב יהודה נשיאה. לך אצל רב יהודה נשיאה, זה לא רב יהודה הנשיא, נכד, בארץ ישראל, ללישרי לך, הוא יתיר לך. פה, בבבל, אין לנו כמו רב יהודה. לך לארץ ישראל, אצל רב יהודה נשיאה. עזה לקמה. הוא בא אצל רב יהודה נשיאה, וביקש, יתיר לו את החרם. אמר לרב יהודה נשיאה, לרבי עמי, פוק עיין ודינה, לי אין לי זמן, רוצה תעיין בדין, אם אפשר להתיר לו את החרם או לא. אם יבא למי שרילה, אם צריך על פי הלכה להתיר לו את החרם, שרילה, תעתיר לו את החרם. עיין רבי עמי בדינה, רבי עמי התבונן בדין, שעשה, סבר למי שרילה, חשב להתיר את הנד, את החרם. עמד רבי שמואל בר נחמני, הגיע רבי שמואל בר נחמני, עמד על רגליו, אמר מה פתאום? ומה השפחה של בית רבי? לא נהגו חכמים קלות ראש בנידויה 3 שנים?
שפחה החרים הבן אדם בצדק, והחכמים כיבדו את החרם הזה, אף על משלת השפחה, 3 שנים, יהודה חברינו, שבבבל, שהוא תלמיד חכם גדול, זל, על אחת כמה וכמה. אמר רבי זירא, מה ידי כמה? תראו מה לפנינו. דעתה הידנה, שבה היה עכשיו, היי סבא בבית מדרשה, הגיע פתאום לבית המדרש, דעה כמה שני לא אתה, כמה שנים הוא לא היה, שמע מינה, מזכה אתה לומד, לא מבעי למשרלה. כלומר רבי שמעון בר נחמני, הוא אף פעול לא בא שנים, ובדיוק כשהיה דיון על זה הוא הגיע, הוא אמר, פי, איזה צירוף מקרים, זה לא מקרי, זה לא מקרי, רשי, כלומר, איך היא מתרמה, איך היא הזדמן, ועל שנכנס, היי סבא רבי שמעון בר נחמני, היינה לבית המדרש, זה סימן מן השמיים, דלאך היא התרמה, לכן הזדמן, דעת העדנה, שהוא בא עכשיו לבית מדרשה, דלה ולישרלה, לא לתיר לו, לא שר עלי, לא התיר לו, נפק, כי קבחי ואזיל, הוא יצא בוכה, שלא התיר לו את החרם, את הזיבורה, בא צירעה, ותרקי, אקצה אותו, אעמתי ואמתו, זאת אומרת בעבר הברית, למה שם? כי מזה הוא חטא. נשחול המנודה באמתו. ושכיב, הוא מת. לפעמים מהקיצת צירה אפשר למות, נכון? הוא מת. אילו למרתד החסידה, רצו להכניס אותו למערת קבורה של חסידים, ולא קיבלו. רשי, הדרה אחנה למרתה, עמד נחש בפתח המערה, ולא יודעת להכניס אותו. למרתה דדיינה, מערה של דיינים, קיבלו. רשי, ראשי בית דין, וחסידים עדיפים מנהלו, הם עדיפים. מה הייתה מה? למה במערה של דיינים קיבלו אותו? דעבד כרבי אלעאי. בגלל שלפחות הוא עשה כמו רבי אלעאי. מה אמר רבי אלעאי? דתניא רבי אלעאי אומר, אם רואה אדם שיצרו מתגבר עליו, והוא רוצה לחטוא עם נשים, הוא יחטא עם נשים. זה לא יעזור, הוא יחטא עם נשים. אסור, כולם יודעים שאסור, אבל זה מה שיקרה. ילך למקום שאין מכירים אותו. ילבש שחורים, יתעטף שחורים, יעשה מה שליבו חפץ. ואל יחלל שמיים בפרסיה. כלומר, הרב הזה, הוא רוצה לחטוא עם נשים. לפחות תעשה את זה שלא רואים. ואם לא רואים מותר, ודאי שאסור אם לא רואים. אבל לפחות, שלא יחילו לשם. אז אם הוא, וככה הוא נהג, הוא עשה את זה בסתר. אז אם הוא עשה בסתר, איך ידעו? יודעים הכל. אבל הוא השתדל להסתיר את זה. יש פירוש שני של התוספות. כתב רבינו חננאל, חס ושלום, לא הותר לו לעשות עבירה. מה, אתה מתיר לו לעשות עבירה ובסתר שלא יחילו לשם? מה פתאום? אלא על ידי כך יקנע ליבו. כלומר, אדם גר במקום שלו, הוא לומד פה במכינה, כולם אוהבים אותו, מחבים אותו, הולך למכינה אחרת, לבוש שחורים, הוא לא מכובד, זה מלמד אותו ענווה, זה שובר את יצרו, אז הוא לא יחטא. זה הפירוש של התוספות. ילבש שחורים, תעטף שחורים, ילך למקום שלא מכירים אותו, מתוך כך הוא יעשה תשובה. זה הפירוש של התוספות. הפירוש של רש"י, אמרנו קודם. זה הכל, רש"י, עבירה. והואיל ואין מכירים אותו, שם אין חילול השם. אה,
אחר כך הוא מביא גם את הפירוש השני. אמר לה רבי, הרב שלי אמר לי, משום רב היגאון, ויעשה מה שלי בו חפץ, חוסר לומר, בוודאי, כיוון שלבו שחורים, אני ערב הדבר שאינו חפץ מכאן ואילך בעבירה. אם כן, אנחנו רואים שהרב הזה ששרח, החרימו אותו, ולא למדו תורה ממנו. כי צריך ללמוד מרב שהוא מלאך השם צבאות. כמובן, אף רב הוא לא מלאך השם צבאות. פעם הילדים בתלמוד תורה שאלו את המלמד שלהם, הרב דומה למלאך השם צבאות? מה הוא יענה? לא, יגידו לו לך. כן, בלגבה. הוא ענה, אני מסתמץ, אני משתדל. כמה שאפשר. אסור ללמוד ממנו. אם הוא לא דומה למלאך השם צבאות. זה היחס. למה דיברו דווקא על הקלקול הזה? כי זה הקלקול והידיעה. זה היצר החזק. הרמב״ם מזכיר במורה נבוכים, לא זוכר בעל פה, על שתי הנביאים, נביא השקר, אחאב ושלח בשמו, אשר קלה, שרף, נבוכדנצר מלבוכות. היו שני נביאי שקר. שהיו מסרסרים אחד לשני. אחד היה רואה אישה יפה. היה אומר לה, גולו גולו גולו, גולו שול מולו כולו, ייוולד ממך נביא. איזה מימה לא רוצה שיוולד ממך נביא. אבל היא אמרה, איך? בעלי הוא אדם פשוט. אני אסדר לה, תמורת השלום, שבלילה תהיי במיטה עם נביא. כשל חבר נביא, תמורת השלום יהיה לך בן נביא. היא הייתה מוכנה, שילמה לו כסף והייתה איתו. שניהם הרוויחו, אחד הרוויח כסף, שני הרוויח זאת. ככה היו הולכים מאישה לאישה. היא נכנסה להיריון, אמר לה, גולו גולו, זה בן. הלך לחברות שלה, זה בת. הבנתם? אז אם זה בן, נביא אמת. אם זה בת, החברות יגידו לה. הוא אמר לך שזה בן, לא לגרום לך משבר. אבל לנו אמר את האמת, שזה בת. אבל הם הלכו קצת יותר מדי רחוק. אחד דיבר עם אשתו של נבוכדנצר. סמירה. בלועזית, סמירמיס. בעברית, סמירה. והיא סיפרה לבעלה. בעלה קרא לשני אנשים, אמר להם, חשבתי שאצלכם יהודים ניאוף זה אסור? לא, ליהודים זה אסור, לנביאים מותר. כן, אבל אני זוכר חנניה מישל ועזריה. הם היו נביאים, והם אמרו שאסור. לא, הם נביאים ליגה ב'. אנחנו נביאים ליגה א', לנו מותר. אם אתם נביאים ליגה א', נזרוק אתכם לאש, כמו חנניה מישל ועזריה, ונראה מה יקרה. אמרו, לא, לא, לא. נזרוק לאש, זה רק הולך על שלושה, לא על שניים. אין בעיה. תביאו מי שאתם רוצים. הביאו את יהושע הכהן הגדול, זרק שלושתם לאש. יהושע הכהן הגדול קרא לוקחו, רק הבגדים נשרפו, והם נשרפו באש. כלומר, נבוכדנצר, רשע גדול, אבל לא אידיוט. אומר הרמב״ם, תדע לך, אנשים שמתחזים שהם צדיקים, מוחם גדול, הוא קדוש, בזה תופסים אותם, בעבירה הזאת. לגנוב כסף הם לא צריכים לגנוב, כי תורמים להם הרבה כסף. אבל זה, בזה הם חוטאים. ומספרים סיפורים. אומר לאישה, מותר לך איתי, כי אני קדוש. אני אגע בך, אני אגע בך, זה ירפא אותך. גם הרופא נוגע, אז גם אני נוגע.
אני קדוש. כשאני נוגע, זה לא אומר. אתם מבינים איזה שטרים ממציאים ומרמים נשים תמימות? לא אחת. יותר מפעם אחת. פגשתי הרבה נשים כאלה. אמרתי, את מטורפת? את משוגעת? זה אסור. אבל הוא אמר, הראה לי שכתוב. שקרים ורמאויות, וצריך לשים אותו בבית הסוהר, ולתת לו מכות רצח. אבל מרמים. אז יש לי מרמים עם כסף. תיתן לי $5,000, ותהיה בריא. גם זה חמור. אבל כסף, כסף. תלפנה אליי בחורה. כן, מה הבעיה? חברה אמרה לי, לך לרב הזה, הוא יברך אותה. אמר, מה, למה לא? הלכתי לרב. חיכיתי בחדר המתנה, אמרה הרבנית, 800 שקל. 800 שקל, ברור. כן. אבל אני, אין לי הרבה כסף. יש לי 300. צעקו, היא צעקה עליה. מה את מזלזלת ברב? מה את לא מבינה? מה זה ברכה שלו? צעקה, זה לא. שילמה 800 שקל. דיבר איתה, אמר, מה? נורא, נורא, אני לא יכול לדבר, זה נורא, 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 ומה, מה, מה קרה לי, מה נורא? תחזרי שבוע הבא. שבוע הבא אכלה את עצמה, אמר לה, יהיה לך סרטן, תוך כמה חודשים, וגם לא תתחתני לעולם. נכנסה לחץ אטומי, מה אפשר לעשות? אם תשמעי לנו, 500 שקל לחודש, 10 שנים, 400 שקל לחודש, 10 שנים, אז זה יוצא 50,000 שקל, נכון? 400 בשנה, 5,000, 10 שנים, את לא יהיה לך סרטן, ואת מתחתנת תוך חודשיים. היא אמרה, אבל אין לי צ'קים, תלכי לבנק, תביא צ'קים, פנקס צ'קים. הביא את השקים, תלפנה אליי. אמרתי, זה בלוף, הכל זה בלוף. תבטלי מיד כל השקים. אבל אני מפחדת, איזה יהיה. בואי לישיבה, נעשה לך התרת נדרים. קראתי לרב נחשון, לרב ארגמן, יודעים איזה הרב ארגמן? יושב לאחור ארגמן. עשינו לה התרת נדרים. כשהיא יצאה, אמר הרב נחשון, אבל לא צריך התרת נדרים. מה, היא בלחץ, עשינו. אמר הרב ארגמן, צריך לפנות למשטרה. אני לא חושב, זה לא פלילי. אבל לפני שהיא יצאה, היא אמרה, תודה, חייכה, חייכה. אמרתי, רגע, רגע, זה יעלה לך 1,000 שקל. אז היא התפוצצה מצחוק. אמרתי, ניצחנו. התפוצצה מצחוק. אבל מילא, מילא, גונבים כסף. רב אחד, או שניים, הושיבו בבית הסוהר על זה. למה הוא לא שילם מס הכנסה? רב אחד עשה עסקת טיעון. 20 מיליון שקל. עסקת טיעון. עסקת טיעון. סיכום. לא בודקים, 20 מיליון שקל מס הכנסה. זה לא מה שהוא יביא, מס הכנסה. רב אחד, גם, הכניס אותו לבית הסוהר. הראיתי לאשתי, באינטרנט, יש לו 75 מיליון. היא אמרה, הוא עשיר. אמרתי לאשתי, תסתכלי, זה יש לו 300 מיליון. זה יש לו 1,300,000,000. היא אמרה, אז הוא אני. סוחטים כסף לאנשים, זה גם נורא, אבל כסף, אבל מה שעושים לאנשים, זה נורא בגלל. טוב, ראיתם שזה לא בעיה חדשה, זה פה בגמרא, וזה כבר בישעיהו, נביא השקר, ששרף נבוכדנצר. הרמב"ם מורה נבוכים, מכירים.
סיכון כשאתם הולכים לרב ואומר דברים מוזרים, אז תקשיב. לא אומר דברים מוזרים, יש לו פירוש רש"י מסובך. דברים לא נראים טוב. תשאלו את הרב עד מכה איתם. אל תאמין בכל הדברים. אנחנו רק לרב. מה? אנחנו רק לרב. 10% בשבילי, אה? הבנתם את העיקרון. אותו הרב טועה במשהו מסוים שנוגד את השקפתנו, האם בנושא אחרים כן? לא, זה משהו אחר, יש מחלוקות בין רבנים. יש רב ציוני, יש רב לא ציוני. אז הוא לא ציוני, אז הוא טועה. אבל הוא רב, הוא תלמיד חכם, הוא אדם טוב, הוא אדם ישר, הוא אדם קדוש, וכו' וכו'. אחרת אנחנו לא מסכימים איתו. אם יש פה ספר, שהוא טעה בעבירה, טעה בעבירה מסוימת. זה ספר אלון נעלה. מענה לספר יואל משה. ספר יואל משה זה הספר של אדמו"ר מסאטמר. תשובות מפי אני, קונטרה עריכה הרב מרדכי ציון. זה לא האמת. זה הוא כתב כל הספר. הכל יום הוא בא ושאל אותי שאלה. כתוב בספר יואל משה ככה. מה אני עונה? מה אני עונה? 69 שאלות. כל יום אמרת, אני עניתי לו את 3 דקות, תשובה א', תשובה ב', תשובה ג', תסתכל לספר א', ב', ג', תסתכל וכתב. אבל אמרתי לו. זאת יש פה דחיית כל הטענות של הרב עם סאטמר, שהוא אנטי-ציוני, אנטי-ציוני, אנטי-ציוני. אבל אמרתי לו, אתה כותב הקדמה לכבודו. שהוא אדם צדיק, הוא אדם קדוש, ויש לו הרבה זכויות, הוא מחזיק את התורה. תכתוב, וכו'. אז הוא כתב, אסף דברים, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 דפים. הוא קיבל צעקות, למה אתה כותב דברים טובים עליו? מה זה קשור? אסור לך לבזות את תלמיד חכם. אז יש תשובה של הרב קוק. בספר המאמרי הרגע, שנקראת פרק בהלכות ציבור. הוא אומר שרב שטועה אסור לבזות אותו, הוכחה. מהגמרא, סנהדרין, דף. צדי ט' בערך. אמר רבי הלל, זה לא הלל, זה רב אחר. אין משיח לישראל. לא יבוא משיח. למה לא? אכלו בימי חזקיהו. זאת אומרת, האפשרות הייתה שחזקיהו יהיה משיח. החמיצו, לא יבוא משיח. זה לא שלא תהיה גאולה. תהיה גאולה, בלי משיח. אמרו חכמים בגמרא. שער עליהם הרב. הקדוש ברוך הוא יסלח לי. הרי יש נביאים אחרי חזקיהו שדיברו על המשיח, אז זה לא יכול להיות שהחמיצו סופית בזמן חזקיהו. אמר הקוק, אתה רואה? לא ביזו אותו, לא החרימו אותו, אמרו השם יסלח. אבל מישהו אמר דבר נגד אחד מיסודות האמונה שיבוא משיח, אז הוא טעה. אבל זה לא סיבה לבזות אותו. אנחנו לא תלמידים, אנחנו לא מסכימים, אבל אנחנו מכבדים את כל הרבנים, גם אם הם טועים. זה לא שהוא עושה עבירות עם נשים, אבל הוא טעה, קורה שטועים, אז לא, לא הולכים על פי שיטתו, כן. מה זה קורה שטועים? מה זה? אני אומר, מה זה קורה שטועים? כאילו הרבנים כולם שליחים של התורה ושל ה... מה זה קורה שטועים? כאילו אם אתה אומר שהוא רב גדול והכל, מה זה טועה כאילו? איך זה אמור לקרות? איך זה קורה? הוא דוגל בטעות הזאת והוא מחזיק ישיבות על זה. נכון, הוא טועה. אדם יכול לטעות. איך אומרים בלטינית? אומנום אסתרארי. זה אנושי לטעות.
דיאבוליקום פרסברארי, סטני להתמיד בזה. אדם יכול לטעות. משה רבינו טעה שלוש פנים, אהרון תיקן אותו, יחיז במחנה, טעיתי, ואהרון תיקן אותו. זה קורה של רבנים טועים. גם סנהדרין יכול לטעות. הסנהדרין אמר, זה כשר, כולם אכלו, טרף. נכון, לא נעים. אז הסנהדרין מביא קורבן. זה נקרא פער היעלם של ציבור. מנהיגות הרוחנית של הציבור נעלם ממנו משהו. כמובן, תגנו. אבל נראה, אפילו הסנהדרין יכול לטעות. בן אדם, אין לו שמירה של היתר. גם רבנים יכולים לטעות. אבל לא לחתור, זה משהו אחר לגמרי. לא, הוא חטא, הוא חשב שמותר לנאוב. זה שבתאי צבי, שאדם מושחת וטען שכל מיני דברים מלוכלכים. אז הוא טעה. יש רבנים אמרו לא לעלות לארץ. טעו. צריך לעלות לארץ. טעו. מה? עלייה ליד הבית, זה בגדל רב שטועה או בגדל רב שובר עבירה? הוא טועה, הוא לא, הוא אומר עבירה, זה מה שראינו פה במועד קטן וכל וכל וכל, הוא טועה, הוא חושב שזה מצווה, שזה מצווה ושזה טוב, אז הוא טען, הוא קורא שטועים, אז לא צריך לבזות אותו, זה לכבד אותו ולאהוב אותו וכל וכל, אבל אין הלכה כמותו, אביי ורבא, נכון? הלכה כרבא ולא כאביי. חוץ משישה מקרים. אז מה? אז כלום. אנחנו לא מכבדים את אביי? בית הלל ובית שמאי. הלכה כבית הלל ולא כבית שמאי. אז אנחנו לא מלא חרדת קודש כלפי בית שמאי? ולפעמים הלכה כבית שמאי. בסדר, אין הלכה כמותם. יש מחלוקות בין הרבנים. כן. האם לא מפחדים שאם רב שהוא גדול טועה, לא לגרור אחריו ציבור מישראל. ודאי יכול לגרור ציבור, אז מה אתה מציע? להרוג אותו? אז מי שחולק על הסנהדרין, זקן ממראה, מוצאים אותו להורג. אבל עכשיו אין סנהדרין. מה אתה רוצה לעשות לו? והתלמידים שלו, מה אתה תגיד לתלמיד, הרב שלך טועה? הוא לא יאמין לך שנייה אחת. אז מה? אנחנו בבוץ. איך אומרים? מה שהשכל לא יפתור, הזמן יפתור. אז הרבה רבנים אמרו, לא לעלות לארץ, לא לעלות לארץ, לא לעלות לארץ. עכשיו אתה רואה, 99% מהרבנים הם בארץ. 99% מלומדי תורה מהישיבות זה בארץ. בסוף, הסכימו. לאט לאט, בהדרגה, הזמן עושה את שלו. לא, לפעמים לא תופסים מיד. המרגלים, הם היו תלמידי חכמים גדולים. הם היו נשיאים. וטעו. והעדה רצתה לשקול את משה. מי זה העדה? הסנהדרין. רצו לשקול את משה. וכשעזרא ונחמיה אמרו לעלות לארץ, רוב עם ישראל נשאר בבבל, כולל תלמידי חכמים. טעו. זה קורה שטועים. זה בני אדם. זה עצוב, זה נורא, זה גורר, הכל הכל נכון. אבל זה לא אומר לבזות אותם, חלילה. ארץ אמר, אין הלכה גם אותם. איך אפשר לדעת איזה רב צודק? איך אפשר לדעת? כדי לדעת איזה רב צודק, אז יש שיטה, קודם כל תלמד, טוב, אבל ללמוד צריך בעצמו להיות רב. בית, רוב מניין, מה אומרים רוב הרבנים? בית, רוב חוכמה, מה אומרים החכמים הכי גדולים? אבל גם כשעלו לארץ, רוב הרבנים אמרו לא. לא, לגבי עלייה לארץ, מיעוט רבנים היו בעד, מיעוט רבנים היו נגד, רוב הרבנים לא ידעו. היו במבוכה. אז אם אתה אומר רוב הרבנים
התנגדו, אתה, זה לא נכון. אם אתה אומר, רוב הרבנים לא תמכו, זה נכון. מבינים איך מנסחים את זה. הרוב היה רוב דומם, לא ידע מה לומר. היה נבוך. היה מיעוט קטן, מיעוט קטן נגד. יש ספר, איגרות לראייה. איגרות שגדולי עולם כתבו לרב קוק, ואתה רואה כמו גדולי עולם תמכו בשיטה שלו. אבל היו שהתנגדו. והרוב נבוך. ירשו שם, ירשו שם נבוך. חייב להיות ציבור שכל האמת, כאילו הצדק, כאילו כל האמת אצל הציבור הזה, ואם כן, איך אפשר לדעת מה הציבור הזה? לא. למשל, יש בארץ ציבור חרדי. יש דברים שהם צודקים. מקפידים על קלה כחמורה. צודקים. זמן פנוי לומדים תורה. צודקים. יש ציבור לאומי דתי, לא יודע מה עושה, הולך לצבא. צודק. לא מקדיש כל זמנו הפנוי ללמוד תורה, לא צודק. לא מקפיד על קלה כחמורה, לא צודק. יש גם חילונים שצודקים. כל ציבור, כל מפלגה, בחירות, היא לא שלמה. אני קורא לזה משל הצ'ולות. צ'ולות. אוכל של אשכנזים עניים שאין להם כסף לקנות אוכל לשבת, אבל שבת צריך לאכול אוכל טעים. מה עשו אשכנזים? לקחו תבוח אדמה כמוש בסיר, גזר יגזר בסיר, עצמות יבשות של איזה טרנט בסיר, כל מיני ירקות, חתיכות בשר, חצי יבש איזה בסיר שאי אפשר לאכול את זה. סוגרים את הסיר, זה מתבשל כל הלילה, ולמחרת בבוקר, טעמו כטעם גן עדן. איך הנס הזה? בחדירה ההדדית של המאכלים. וזה טעים, טעים. אז רגע, רגע, אז מה עשה הקדוש ברוך הוא? לקח את כל היהודים, שכולם בעייתיים, הדתיים, החילוניים, הימנים, השמאלנים, החרדים, שם אותם במדינת ישראל, סגר את הסיר, חזוק חזוק, מבשל כולם יחד, ויוצא לך מדינה נפלאה, ויביטר צ'ולנט. וזה סיר לחץ, הקדוש ברוך הוא. אז לא סיר לחץ, סוגר, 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 מכריח כולם להתבשל עם כולם, ותראה מה יוצא, וזה עם טוב. איזה מדינה מצליחה, מצליחה בצבא, מצליחה בכלכלה, מצליחה ביחסים בינלאומיים, מצליחה ביחסים חברתיים, מצליחה בתורה, מלא ישיבות ומלא הכל, הכל היא מצליחה. זה לא בזכות קבוצה זו או קבוצה זו, אלא הקדוש ברוך הוא מבשל כולם יחד, וכולם בתוך הסיר וצועקים, תן לנו לצאת, תן לנו לצאת, אני לא רוצה להיות בסיר הזה עם אלה ואלה ואלה. מצפצף על כולם, מבשל כולם עם כולם. זהו. החרדים אין להם דירות, אז הם הקימו יישובים ביהודה ושומרון. פתאום נעשו מתנחלים. זה הקדוש ברוך הוא עושה תרגילים מאוד מחוכמים. אז החרדים נעשו מתנחלים. וכן הלאה וכן הלאה. הקדוש ברוך הוא יודע איך לבוא. אז זה סוד התשובות. לספוג דברים טובים מאלה, מאלה, מאלה. טוב, אבל זה נושא אחר. זה לא רב ששרח. זה מחלוקות בין רבנים. כל הרבנים הם רבנים טובים. יש להם דעות שונות, אז מה אתה רוצה? יש אומרים זה מביך. לא! הפוך. אם כל הרבנים היו אומרים בדיוק בדיוק אותו דבר, היית מאבד אמון מהם. היית אומר מה? תוקים, מחכים אחד את השני. אבל כיוון שכל אחד אומר דבר אחר, וכל אחד הוא חושב, אתה נותן בהם אמון, שהם לא תוקים, ולא מחכים אחד את השני, ולא אומרים מה שהם אומרים כי משלמים להם כסף. אבל זה המחיר, שיש מחלוקות ביניהם, אז מה לך? לא לבעל. העיקר זה למצוא את הרב שאצלו כל האמת. אז הרב הזה,
השם שלו מתחיל באלף, נגמר בדלת, ובאמצע יש ה', והשם שמור במערכת. השם חסוי. כן, עוד שאלות? יש עניין להשתייך לאיזה ציבור? כן, עם ישראל. אתה שייך לעם ישראל. בבחירות אין ברירה, אתה צריך לשים פתק. אבל לא בגלל שאתה שם פתק לאלה, אתה חושב שיש שם כל האמת, כל הצדק, כל היושר, וכל האחרים הם זבל. אנחנו שייכים לעם ישראל. נקודה. אז למה הרבה פעמים כל מקום הציבור שלנו, הציבור שלנו? אז זה טעות. ברדיו לפעמים אחד אומר לי, למה בציבור שלנו? אני אומר, סטופ! מי זה הציבור שלנו? הציבור שלנו זה עם ישראל. האנגלים הם לא ציבור שלנו, וגם האמריקאים הם לא ציבור שלנו. ציבור שלנו זה עם ישראל. עכשיו, מה רצית לשאול? הוא אומר שום דבר. בסדר, אמרנו. הרב קוק יש לו מאמר שנקרא מסע המחנות. אלה נקראים חרדים, אלה נקראים חופשים. הוא אומר, זה שמות הבעל. זה שמות עבודה זרה. אל תקרא לציבורים בשמות. באופן אישי, ודאי. יש בן אדם, הוא לא אוכל כשר, אני לא אוכל אצלו. אבל אולי יותר שווה ממני. סך הכל, סך הכל. אולי יותר טוב ממני. אתה לא צריך לחתוך עם ישראל לחתיכות ציבור זה, ציבור זה, ציבור זה, ציבור זה. אנשים ודאי שונים, ודאי. אבל לא צריך לחתוך עם ישראל לציבורי. הרב קוק אומר, זה שמות הבעל, עבודת הבעל, עבודה זרה. נפסיק לתת שמות לאנשים. יכול להיות דבר אחד, שאני יותר קרוב לחרדי, ויהיה דבר שאני יותר קרוב לחילוני, ודבר אני קרוב למדתי. תלוי. מה, אני חייב להכניס אותי במגירה, ומה שאני לא אכנס במגירה, לוחצים אותי בכוח וחותכים את החתיכות שבולטות? מה זה פה? יש מושג חדש שכאילו להגיד חרדל, חרדי, נפטרים מההגדרות האלה. היינו ממציאים כל הזמן הגדרות, אנשים אוהבים הגדרות. כי קשה להם בלי הגדרות. כשהייתי בשיעור א', אחד שואל אותי, אתה אשכנזי או ספרדי? אמרתי לו, אני לא יודע. אמרתי לו, לא יודע. אני לא יודע, מה זה חשוב לדעת? אם זה חשוב אני אבדוק. לא, אבל מה ההורים שלך? אני גר. התגיירתי. זה חשוב להיות אשכנזי ספרדי? לא, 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 לא. מוחד אומר לי, אם אתה גר, למה אתה עולה לדוכן? אמר לי, התגיירתי כהן. לשיעור א' אהבתי איך קוראים לזה? תפסבתי. אמרתי, התגיירתי כהן. הוא אומר, אין דבר כזה. מה אין דבר כזה? עובדה שהתגיירתי כהן. אבל מי אמר לך? רב גדול עם זקן לבן. אמר לי, זה בסדר גמור. איך קוראים? לא צריך קוראים לו. רב גדול. למוחרת הוא אומר, לא נכון, אתה לא גר צדק, אתה וזה. למה אתה מספר? הפעם הבאה, אל תשאל אותי אם אני אשכנזי או ספרדי. בסדר? אני לא אוהב את השאלות האלה. מה אכפת לך? אז בדיוק נתתי שיעור שבת. כן, יום שישי שעבר. ישיבת הסדר. בסוף אחד אומר לי, אתה מרוקאי? אמרתי לו, אני לא יודע. הילדים שלי אף פעם לא ידעו איזה עדה אני. כי פעם התפלת ועשה את זה, פעם ועשה את זה, פעם ועשה את זה. אז יש לי ילד אחד, נכדים. חלק מרוקאים, חלק אשכנזים, חלק תימנים, חלק אתיופים. יום שבת נולד לי נכד, לא נכד, נין, נין אתיופי. הם מבלפים, כשהוא נולד הוא לבן, אחר כך הוא נעשה שחור. שט, לא לגלות. בקיצור, מה אכפת לי? אם אשכנזי או ספרדי או זה או זה. זה שטויות כל הדברים האלה. ודאי, יש לי סידור כמו אבא שלי, ודאי, סיבור כמו אבא שלי, אבל מה זה כל החלוקות האלה? זה שטויות.
אז יש אשכנזים, יש ספרדים, יש תימנים, אתיופים, דתיים, חילוניים, חרדים, לאומיים, ימניים, שמאלניים, פרזים בתל אביב, מוקפים בירושלים. גמרתם עם החלוקות שלכם. אנחנו עם ישראל, זה הציבור שלנו, נקודה. כלל ישראל, ובתוך כלל ישראל כל יהודי הוא שונה, מותר לי להיות שונה, עושה מה שאני רוצה. ראיתם את שני היהודים החשובים האלה? הוא כותב ספר תורה לכבוד נתניהו. לא, לכבוד? לכבוד הרב מלובביץ, שלמות הארץ וארץ ישראל. ו? שלמות הארץ וארץ, בדיוק מה שהרב מדבר. אחדות ישראל. שלמות הארץ וארץ ישראל. ואב? אחדות ישראל. אחדות ישראל. כל הסוגים וכל המינים. כל הסוגים והמינים, ארץ ישראל ואחדות ישראל בכל העולם. אבל הוא עוד לא גמור, הספר תורה. עוד לא גמור, נכון? כמה זמן זה ייקח? בוא נגיד לך, ייגמר בשעה טובה מסכה. בסדר שלא היה. בעיקרון אמור להסתיים בתור השנה ל-70 שנה של נשיאות של הרבי. 70 שנה של? הנשיאות של הרבי. שהתחלת הנשיאות. בדיוק. מתי התחיל הנשיאות של הרבי? ב-י' א' שבט, אז יש לי משמעות מי יש... שבט של איזה שנה? יפה, אז יש כאילו שמות שבשנת י' הוא י' א', אם הרבי זה עוד מעט. לא, זה היה. אז זה היה? כן, זה היה, זה היה, זה היה, אבל זה לא לשינה, זה לשישים שנה ולשנת השבעים. אה, בסיום. אבל זה תלוי איך משמעות, יש כאילו שהרבי כזה מיד, ומיד עכשיו הוא נפטר, כאילו זה היה לגילוי, יש כאילו שאומרים, ברגע שהוא אמר את המאמר, אז זה נהיה... ברוך השם, ברוך השם. ברוך השם, זה סוג גדול שערב. וברוך השם, היינו בהרבה אזורים ביהודה ושומרון. כן. היינו בקבר יוסף. בקבר יוסף. יושב נון. והיינו באלון מורה. אם אפשר להגיד, זה סיפור קטן, איך הגענו לאלון מורה, הרב באמת יאהב את זה. אפשר לספר? כן, זה סיפור מאוד מעניין. יש איזה... הספר היחיד שהרבי כתב, זה נקרא יום יום. ספר יום יום זה... זה הרבי הריאץ ביקש מהחתנים והוא זכה לכתוב. אז היה אמור להיות לעוד שנה וזה נהוג בקבל שעכשיו נקרא את זה כל יום. והיום יום המפורסם זה לחיות מפרט השבוע, פרשת השבוע. והרבי מפורש לא מספיק שיחיות מפרט השבוע, אלא לחיות באופן היומי. אז ביום שהייתי בקבר של רבי מונא, זה היה יום חמישי, פתחו הצהרה וזה, ונתקלתי באריאל, וביום ראשון, זה היה בית חשוון, אז אני רואה את היום יום הזה שפתנו פרשת השבוע. זה היה, אם אני לא טועה, הרב התקנו אותי, זה היה גמרי פרשת עולר לך. ולך, אז כתוב שם אלון מורה. אמרתי, לא, אני חשבתי לעזור, אבל אם כתוב ביום יום, שלחשת פרשת הרבוע, ואני לא רחוק, אנחנו נגיע באלון מורה. ואז קודם כל הגיע בסומת צבאי, ככה, נתנו זה לחיילים, לכתוב וזה, הגענו בלילה, ובשבי נפגוש את השליח שמה, ואולי, הוא לא היה שם, אבל אני לא נמצא שם. ואז נפגשתי עם מישהו בשפט עצה. איזה סיפור מסובך. לא, לא, זה סיפור מאוד. זה, אבל הרב לומד גמרא, זה סיפור מאוד. זה יותר מסובך מגמרא, כן. תראו תשובה של רבותי, אני מסיים. הגענו לשמה, הרב שמה, השתייה לא היה שמה. אז פגשתי את הילד, האבא של הילד, שיהיה טוב. ואז אנחנו נחשב פרשת כתבו. וכתבו זה קשור ללמוד מורה, זה לא זה. והאבא שמגיע בלילה, אתה לא מאמין, איך ידעת שזה הפרשה שלי? אז זה יצא ככה, שימו לב, מאוד פשוט, זה בטוח שממש הרבה השפטית, שיצאנו, שלפעמים יום יום, לקרנו את היריעה שיקשרו למקום ולבדם שכתב. זה כמו שהרב, זה נראה שזה מכה, אז נקרא, אנחנו קוראים זה השפטי. נס גלוי. נס גלוי, הוא... לא השגחה פרטית, ממש השגחה פרטית.
מי פגש שם, מי פגש לך למחורת, אז הייתי צריך להישאר באותו לילה כי היה מאוחר, הוא הזמין אותי, בית הרב מכיר אותו, בנימין קצורר. ודאי. אז הוא פגש אותי, הוא פגש שם התורה, הוא ראיתיש עם זה כל מיני אנשים, ואז עליו, יש לו, ברוך השם, הוא בעיצר, וגם בכל מיני זה. מתי למדת במכון מיאל? לפני 20 שנה? אני למדנו, זה נתן? אני, נתן נראה לך, היינו בצבא ביחד, אז הוא היה לפני הצבא, ואני אחרי מיד הצבא, אני לא היה לי איזה, מה שנקרא, ריקה כל כך דתי, הדתית, אז הרבה פתאום אני מהחביר, אני זוכר את הרב, אני זוכר את הרב מניטו, הרב אטום, שמר, אבל אני שנה פה, לא שם, שמר, התחלתי להתחזק לנושא היהדות. טוב, יישר כוח. יישר כוח, לא הרב. אחדות האומה, אחדות הארץ. וכל זה נובע מאחדות השם. נכון. השם אחד ושמו אחד. נכון, נכון. טוב. כבר, שלך.